לו להצטרף אחרי ארוחה, הוא הצטרף אחרי ארוחה, והוא בא, והיה לבוש עם חליפה, והיה נראה כל כך טוב, והיה נשמע טוב, ומנומס, וזה. ככה, כל היום כזה התחיל לזה. אחר כך בדיסקוטק התחלתי קצת להתקרב ככה. הלכנו למלון ביחד, וישבנו ביחד, דיברנו, שוחחנו, והתעוררנו ביחד. התעוררנו ביחד! מי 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 מי? 71, 71. מי אלה? בן ארי. דטנר, מינוסי, קופלר. נשימו לך בי בסדר. 72 ניסים גרם, אה? אמא, מה העניינים? מה נשמע? מה הבעיה עכשיו? מה עכשיו? אני לא מקלקלת לך, אני חושבת שזה קצת חוצפה מצידה להביא שני ילדים. טוב, טוב, אין לי סבלנות, בסדר? ביי. מי שיש לו פחד גבוהים לא יכול לעלות במעלית כזאת. אבל לי אין פחד. לך אין פחד, מותק? כי אני איתך. אז אין לך פחד. מי זה? לא זוכר. כן, כן, נו. לא קיבלתי מהם שום מתנה מאף חברה שלך. מה? איתן, מה קורה עוד? מה חדש? לא, אין שם, אי אפשר להכניס. טוב, אנחנו נדבר אחרי החתונה, בסדר? הרגשתי שיום אחד יהיה לי. ידעתי שיהיה לי. חלמתי על זה שיהיה לי. אמרתי שיהיה לי, זאת אומרת, זה היה בחלומות שלי כשהייתי קטנה. ברור לי שיהיה לי. יואו, תרים את החגורה, תרים את החגורה שם. לא, אתה גיבור! מי? לא. אני רואה שאת כבר בהלם, אה? אני ראית מה, איזה יופי? אני פשוט מחזיקה ממנה, זה הכל. למה? לאן שהיא הגיעה. וכל המדינה על הרגליים בגלל החתונה הזאת. זה החוכמת חיים שלה. מעריצה אותה? מאוד. על מה? הגיע למה שהגיע בכוחות עצמה, ואני מאוד מעריצה את זה למה שהגיע בכוחות עצמה. לפי דעתי היא בחורה 10. שולי. שולי בסדר, שולי. עוזרת לנו, מפנקת אותנו בבוקר. מה שולי? נכון. את נהנית מזה שהם מאושרים? בטח. זה עושה לי טוב על הנשמה שאני באה בבוקר, אני רואה את משה מחבק את פנינה. אחרים לא נכנסים ולא רואים את זה, אז היא ממש הכי קרובה אלינו. פשוט הפכתי להיות חלק, כמעט חלק ממנה, אני רוב שעות היום איתה, אני אוהבת אותה מאוד, אני מעריצה שלה. אני צריכה אור עליי, אני צריכה הרבה תורה, אני נורא חושך עליי כאן לבית. אין לי תורה עליי. אני חייבת צורה, כי אחרת אני נראית על הפנים. כושר הביצוע של דיור מדהים. נותן הוראות, מחלק פקודות, נותן הוראות, הכל מתארגן והוא מטפס. כן. וחוץ זה, תדעו לכם, זה לא בא בעבודה קלה. אצל גדעים תמיד זה בא בעבודה קשה מאוד מאוד. זאת אומרת, להגיע לכזה סגסוג, זה באמת צריך ביצים. והיא עלתה יפה, אבל לקנא, אולי אפשר לקנא במה שהיא השיגה, אבל לקנא בעין צרה זה כבר לא כל כך אני. תראה, יש לך את המחיר, יש לך את המחיר של של הקנטינות, אז מה הבעיה? הנחה, כמה הנחה אתה צריך? 7% הנחה? טוב, 7% הולך. אז כמה? 400 יחידות, ומי לוקח אותן? אנחנו מקבלים אותנו. תקשיבי, משהו מדהים. כמו הוליפוד כזה, זה מספיק כמה שנים. תה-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 ת
gentlemen, the talk of the town proudly presents Tom Jones. אוי, מה זה? אף אחד לא מתחתנת תמיד בלבן, אתה יודע, זה לא היה בארץ קלה שהתחתנה בצהוב בחיים. ורק אליזבת טיילור התחתנה בצהוב. נכון, אליזבת טיילור? נכון. היא התחתנה בצהוב. תראי, תראה מה זה, תראה את הקפואה. מי מבקשה את החוט בצהוב? בוא נראה את זה, תראה מה זה, זה דבר מדהים. וואו, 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 תסתכל מה זה, זה לא ראו את זה בעיתון, לא ראית את זה, איך אנחנו מוצאים את זה? איך את עושה את זה ואיך את מוציאה את זה? יאללה. זה חטפת משקל, לא יכולה לתלות את זה. יאללה, איך את עולה את זה ככה, אלוהים, זה לא יתקלקל. אני כל הזמן דואגת שזה לא יתקלקל, אני כל כך פוחדת, זה כל כך עדין. יש לה את כל מה שצריך. מה? אושר, חיים יפים, בחור צעיר, היא בעצמה, חתיכה מעולה. כן, עונות. אוי, מה זה נתפס לי ברגל? זה בסדר, אה? לא? 37 זה בסדר, אה? תראה איזה יופי. נו, מה יכול להיות יותר יפה מהים, אה? אז מה יש לך חוץ מיופי? מה יש לך חוץ מיופי? אני לא יכולה לענות לשאלה כזאת שאתה שואלת. לא, השאלה מה הדברים האחרים שהביאו לה? מה תכונות אחרות? תשאל את זה בצורה אחרת, זה נשמע אחרת, תרור, אל תשים את זה בצורה כזאת, כי זה נשמע נורא לא... לא, לא זה כוונה. לא, אז כי אני נעלבתי, אני לא רוצה שתשאל אותי ככה. אני מבקש סליחה. אתה לפעמים שואל שאלות בלי להרגיש ואתה פוגע, אז אני לא... מה שזה... כי אז אני לא יכולה... כן, כי אני לא יכולה... אני לא רוצה להגיב לך בצורה סתם. זאת אומרת, תשאל אותי שאלה, תשאל את השאלה בצורה נורמלית, אז אני יכולה... אני רוצה לשאול, זה קרה עוד פעם, פגעתי בה. כן, מיליון פעם אחת זה היה כזה, ששאלת את זה בצורה... יכול להיות שאין לך כוונות כאלה, יכול להיות שפשוט מאוד אתה... אתה מבזבז סרט, אבל... יכול להיות. לא, אבל זאת נקודה חלשה? כלומר, נקודה שאת נפגעת מאנשים שלא מעריכים אותה? לא, לא. קודם כל, תסגור את זה, לא, זה... זה הקטע שיכול להיות מעניין. לא. כי זה, אתה... תני לי, גם אני צריך להוציא מזה משהו, נכון? לא, אבל... לא, אני פשוט לא יכולה להגיב לך, אני לא אענה לך אם אתה רוצה, אז לא יצא לך סרט. פשוט לא יענה. אתה מבין? כי אם אתה רוצה לשאול אותי שאלה בצורה... אני בהחלט רוצה לשאול. בצורה נורמלית, אני אענה לך, ואם אתה לא שואל אותי בצורה נורמלית, אז איך אני אענה לך? א', זה... כי אני לא יודעת למה אתה מתכוון, יכול להיות שאתה מתכוון למשהו... אני לא רוצה סתם... סתם בבזבז סרט, אני אומרת לך. הכל מלא, אליי, עזבי את החזה. לא, כי איזה זה איך רואים. לא רואים, לא רואים, זה בסדר, אל תדאגי. אנחנו בעדך. שבעים וחמש. בשביל זה אני אומרת, צריך לבדוק את זה. מי זה כהן ניסים? את יודעת מי זה כהן ניסים? אני לא זוכרת מי זה. אני נשבעת לך שאני לא יודעת מי זה. נשבעת לך. את יודעת את מי אנחנו צריכים? איפה, אצל ג'קלין יש לנו מקום? נשים את לוי מקסים. בנדי! בנדי, לוי מקסים מגיע? למה לא צלצלת ליישר? אמרתי לך שלוש, שבע פעמים שכן. אה, מספר של ג'קי, 32? מי זה? מי זה? צ'רלי! כל הצוות שלך, אנחנו בשטח בגן אורלי. אתה יודע מה, אני רוצה צ'רלי פה עכשיו. אנחנו בשטח, אז בוא לשטח. מהמם, עוד אחד יהיה כאן, שניים. ועוד אחד שם. כבוד הרב, חוצה הבחור. תראה זה יפה, ראית מה זה? תראה זה יופי. זה יפני, אוכל סיני. זה אוכל איטלקי. זה אוכל מצרי. אתה חייב לצלם את זה מקרוב, חייב, חייב. זה עוד כלום, זה עוד לא עומד כמו ש... שם זה דגים, תראה. ושם זה מאהל בדואי. אתה רואה את זה, מאהל בדואי? ושם זה הבמה הענקית, תסתכל. מה? למופע הגדול. איזה מופע? מופע של שופר. מופע ענק יש שם, 40 רקדנים. איפה? ופה זה להקת עפיפון, 12 נגנים. הוא אומר, יום החתונה מעליות... תגידי, איפה מעליות, שני המעליות לא עובדות? דווקא היום, ביום החתונה, ששני המעליות לא עובדות? זה בבניין של פנינה... תודה, בבניין של פנינה רוזנבלום. לא של פנינה, אבל שאנחנו גרים בו. המעליות לא עובדות. אנחנו למטה, תגיד לו. אנחנו צריכים את זה כמה... כמו שחיים. אנחנו... כן. אנחנו צריכים את זה כמה שיותר מהר. כן. אנחנו צריכים את זה כמה שיותר מהר. כן. אנחנו צריכים את זה כמה שיותר מהר.
כן, אנחנו צריכים את זה כמה שיותר דחוף, אני אסביר לך, פשוט גם יש צוות של טלוויזיה שפה מתעכב ולא יכול להיכנס, לעלות 12 קומות. אני צריך כבר פסיכת, הטלפונים האלה כבר שיגו אותי, אני מצטערת, אבל אני פשוט כבר... הנה ויקטור, ויקי! רגע, אז אני נותנת לגמור ומדבר איתי, אתם שיקפת? אל תלחיצו, אני מבקשת. אל תלחיצו אותי, אני כבר לא יכולה. אורי, אתה מבין מה שעובר עליי? לא יכולה עם הלחץ הזה. אוקיי, דלי. אני מדברת עם אורי, תנו לי להירגע, את עובדת, אני לא זזה, אני במקום. מספיק, תענו לטלפונים, תעזבו אותי מהטלפונים, רק אם זה משהו חשוב, ונגמר הסיפור. מה אמרת? רגע, נחמד, אני בוחרת בו, בת שלי בוחרת. זה העניין שלי. היא אוהבת, הרבה רושם אוהבת. אני לא כל כך, אני אישה צנועה. אוהבת לחיות בשקט. התקרה אמא שלי לא רצתה לעמוד בכניסה. למה? אין לה כוח לקבל 1,200 איש. היא כזאת אישה עצמאית עם הראש שלה, אין לה כוח. ואז באיזשהו מקום זה נתן לי דקירה בלב. כי אבא שלי איננו, כי היא לא רצתה שאבא שלי יהיה בחתונה שלי. בצדק, אני מבינה אותה. למה? מכיוון שאבא שלי לא גידל אותי. מה, נישואים של ההורים שלך לא היו מוצלחים? נישואים של ההורים שלו היו מוצלחים, נישואים של ההורים של משה לא היו מוצלחים, ההורים של משה גם גרושים, אבל... אבא שלו יש לו נשוי לאישה אחרת, אמא שלו נשואה לבעל אחר, זה לא אוהב את זה, ההוא לא אוהב את זה, זה מה נגיד לך, יש לנו דיינסטי אצלנו במשפחה, דיינסטי פרייר ליד המשפחה שלנו, אתה רוצה רצת כמובן. ואיזה פרק את הספקי בעניין הזה? אני דיינסטי שלי, יש לי את הדיינסטי שלי, אבא שלי, אח שלי, אתה מבין מה שקורה, אצלי סיפור חיים כזה, אח שלי מתחתן בכנסייה פרוטסטנטית, כי אח שלי הוא לא יהודי. אתה מבין? אז הוא מתחתן באותו יום בכנסייה פרוטסטנטית, אני מתחתנת באותו יום בדת היהודית. זה פשוט דיינסטי פרייר, זה סרט צריכים לעשות על החתונה הזאת. זה מעט אחד. בהמשכים, נשבעת לך.
איזה יפה את, מאמי. כן, תודה, מאמי. מלאך. רק שנייה, נראה איך אני נראית. רגע. טוב. תראי את השיער שלי, פורטונה, אם הוא בסדר. עשר. אני מרגישה קצת כמו בגין, כי בגין הרבה שנים היו לו מס, פיצצו אותו בכאלה, אתה יודע, אנטי ואנטי ואנטי, ואז בסופו של דבר הגיעו ליום שהעריכו אותו, והוא הפך להיות סמל, אתה מבין? חשבתם שפנינה רוזנבלום תבוא לחופה שלה עם הסוד, נכון? כל כך שבלוני. פנינה מכניס עושה כניסה אחרת. אני אבוא שוב. הנה לכאן הפנים. צלמים יעדו על הבמות. צלמים, אתם חייבים לרדת לבמות, כי אתם מפתירים לקהל. אני מבקש, אנחנו מתעכבים בגללכם. אתה הוא אדוני אלוהים האל הגדול. מתרגשת? אני לא יכולה להגיד לך. אין דבר. בלב, בימיים תקראי. לאט לאט. רב מוי, אני אמרתי. אתה את האדם ונפח בו רוח ונשמה ובואה איש ואישה ורשמת בהם שבחה הקדוש אדוני. אמן. ואני אוהבת אותך הרבה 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 הרבה. ושימות כל הקנאים. מה את עושה? וקנינו מיד החתם, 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 וקנינו מיד החתם. מחר יש לך שני עמודים בצבע. אני יודע, במעריב. במקום? במקום? יום ירושלים. ניצחת את יום ירושלים. חשוב מאוד. אני יום ירושלים. אבל זה לא הגיע לממדים מוגזמים לגמרי? כלומר... מה אתה רוצה ממני? תגיד לי, יש מה? אנחנו חלק מעולם הגדול, גם כאן יש לנו צ'ארלס ודיאנה, יש לנו דשא, יש לנו שירים, מגיע לנו שירים יותר טובים, אבל זה השירים שיש לנו. אתה חושב שזה חיקוי כמו אמריקה או שזה העניין? אני חושב שאמריקה מחכה אותנו, אתה תראה באמריקה פתאום, גם כן, כאלה דברים. אני חושב שיש פה אנשים שנכנסו בעלתה שלא ידעו... אני חושב שזאת מבוכה, אבל אני חבר של הקלה, אני הכרתי את הקלה, שהייתה מאוד קלה. שהיא רק הגיעה בכלילות העירה. אבל למה בעצם יש מבוכה? מה? היא סיפור אצלך, היא אמיתי. המבוכה היא שאנחנו... כל המוסד הזה, אתה יודע, נישואין, הוא לא יודע מה. איפה? והיא בגיל מסוים נכנסה אליו, והיא אישה שקולה, והיא הוכיחה שגם אישה יכולה לעשות כסף, והיא מצאה לה בעל, והיא כל כך רצתה את החתונה הזאת, so fuck it! בום, נכנל טוב! Thank you.
side of it. In all New York, these vagabond shoes are longing to stray to the very heart of it. New ספיצ'לס, אתה מבין מה זה שפיצ'לס? כבר לא יוצאים לי מילים כבר. ספיץ', שפיץ', שפיץ', שפיץ'. כבר השפיץ'. אה, משה, איתי רוצה להכיר אותך. הנה הוא מגיע. בוא לפה, אנחנו נגיד שלא מזל טוב לפנינה, היא באמת גדולה, באמת. היא שיגאון, והבחור שהיא תפסה, רונה, מרלון ברנדו, באמת. אחד הדברים היפים אצל משה, שאני חושבת שהרבה גברים יכולים ללמוד ממנו, זה לשכוח את המצ'ואיזם ולהיות טבעי, להיות כמו שאתה, להיות איך שאתה מרגיש, איך שאתה זורם, ואיזה דברים קורים הרבה יותר יפה בחיים. ולא לשחק אותה, אני הגבר, אני המצ'ואיסט, אני הזה. ככה אתה רק מפסיד. הייתי מחמיץ את זה בעד כל הון שבעולם. למה? זה בעיניי השעשוע הכי גדול שהיה לי השנה. באמת. למה אתה פתח ממש? מפני שזה לא רגיל, מפני שהיא עשתה פה דבר פנטסטי, ומפני שזה נחמד לראות. ואני לא מדבר בצורה סנובית בכלל, אני אומר לך, אני נהנה מכל רגע פה. אתם יודעים שהיום יום ירושלים, נכון? התזמורת שרה איזה שיר על ירושלים היום? אז בואו נעשה שבחי ירושלים, אתה מכיר? דבילך, אחותי קלה. נו לוואטו, ואה, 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 כדור ווליום כזה שאתה רוצה, זה דבר, כל דבר, כל בוקר. נכנס לשעה אל תוכת הצפון, עם רוח קלה מרשבת. אז אל תתרחק לי כמו אפלטון, כאלה אינני אוהבת. חתונה הייתה עשר, אירוע שלא רואים בכל מקום, עשר. נראה טוב. יאללה, מזל טוב. בואו תוותרו בכלל, אני אסיים. בואו נשמע אותך. אני אסיים, אין לי פה. I'm gonna have it.
יש אנשים שמוכנים לעשות הכל כדי להיכנס לס... לוקל קול? לא, זה לא לוקל. זה יצליח. או שכן, או שלא. מוכן? אחת, שתיים, שלוש, שחרר! ננסה שוב. מוכן, רקס? איפה הוא? באתי להציל אותך עם הקנגורו. בואי, הושיטי יד. Oh, oh, oh.